טוב, עכשיו אני הולך להדגים הקמת שיעור מקצה לקצה. כמובן שזה יהיה שיעור מקוצר ולכן אני אקצר גם את הטקסט וגם את הסאונד. הדבר הראשון שאני עושה, אני הולך להביא את הטקסט. אני נמצא כרגע בלשונית הטקסט. אני מביא את הטקסט על ידי הקשה על הווה טקסט ממאגר ובוחר את הפרשה הספציפית. במקרה שלנו אני אבחר בספר שמות את פרשת וארא. אני עושה חיפוש ואני מקבל שני טקסטים. טקסט ראשון זה של ההפטרה וטקסט שני זה של הפרשה. כרגע אני אבחר את ההפטרה ואישור. אני מקבל את הטקסט של ההפטרה כולה. אני מקבל גם תוספות של נוסחים שונים. כרגע אני אמחוק את החלק הזה. ולמעשה מה שאני צריך עכשיו זה בסך הכל 4 פסוקים, ולכן אני מוחק מפה ואילך כדי לקבל 4 פסוקים, כדי שיהיו לנו גם 2 פסקאות. מחקתי, קיבלתי את הטקסט. השלב הבא זה לחלק את הטקסט לפסוקים, לפסקאות ולקטעים. כדי לחלק לפסוקים אני מקיש על העוגן הסגול ומסמן כל סוף פסוק. כל סוף פסוק מסמן בקליק והסימונים נכנסים. כמובן שהטקסט יותר ארוך זה קצת יותר עבודה. כעת אני אחלק את הפסקאות על ידי העוגן האדום. הפסקאות יחולקו פה במקום סוף הפסוק הזה. הנה יש לנו 2 פסקאות, בכל פסקה 2 פסוקים. מה שאני רוצה להראות שאפשר לעשות את זה גם בצורה הרבה יותר מהירה, על ידי זה שאני אמחק כרגע את העוגנים שהכנסתי ואני אעשה את זה באופן אוטומטי. איך באופן אוטומטי? אני קובע שסוף משפט הוא נקודותיים, סוף פסוק, זה מה שיש לנו פה, ושכל פסקה היא 2 משפטים או 2 פסוקים. מבצע חלוקה וזה מתבצע באופן אוטומטי. כמובן שזה מורגש, היתרון של זה מורגש כאשר הקבצים הרבה יותר גדולים. עכשיו חשוב מאוד לחלק את הפסוקים לקטעים, ליחידות לימוד בסיסיות. אז אני אתחיל לחלק את זה. אני אכניס פה פסקה אחת, לא פסקה אלא קטע, פה, הגויים, לבטח, שוב לבטח, מסביבותם, חודש, ופה. יופי, סיימנו לחלק את הפסוקים לקטעים, וכרגע אני יכול ללכת לבצע את ההקלטה או להביא קובץ מוקלט. אבל לפני שאני הולך לעשות את זה, כדאי מאוד ללכת לדלג כבר לפרסום כדי לשמור את מה שאנחנו עשינו עד עכשיו, ואנחנו נשמור את זה בצורה כזאת. שוב אנחנו נבחר את שמות ואת וארא כי זה מה שאנחנו רוצים לשמור. אנחנו בוחרים הפטרה ונוסח, במקרה שלי נוסח אשכנז. שימו לב שנוצר פה שם של השיעור שהוא בנוי ממה שיש לנו פה, כולל שם המורה. בנוסף לכך אני אכניס תוספת לשם את המילה רק כדי שנדע שאנחנו מדברים על הדגמה, אנחנו בעברית, כן, להדגמה. אתם רואים שזה נכנס פה לתוך הטקסט. הייתי מכניס גם באנגלית for demo, זה כדי שזה יתאים גם לאנגלית. ברגע שיש לי את השם המעלה הסופי של השיעור, אני יכול לגשת לקובץ, שמור, שימו לב שהשם של הקובץ יהיה כמו השם של השיעור, הוא הולך להישמר ב-My Mentor Clips תחת מסמכים, אני עושה שמירה, שיעור נשמר בהצלחה, יופי. עכשיו אני רגוע, כל מה שעשיתי עד עכשיו נשמר. עכשיו אני אלך להקלטה. אוקיי, יש לי פה אפשרות להקליט דרך המיקרופון, כרגע אני אבחר להביא קובץ מוכן שכבר יש לי, אני לוחץ בטען קובץ שמע, אני אלך
למקום שבו שמתי את הקובץ, במקרה שלי שולחן העבודה. הנה הקובץ, דאבל קליק והקובץ נכנס לתוך הסטודיו. קובץ ארוך, אני רואה פה 6 דקות, מעל 6 דקות, 6.5 דקות, משהו כזה. אם אנחנו ניכנס פנימה אנחנו נוכל לראות את המילים, את ההפרדה בין המילים. בכל מקרה כרגע אני צריך לחתוך את הקובץ כי הוא מכיל את כל ההפטרה ולי יש פה רק חלק קטן מאוד. ולכן מה שאני אעשה, אני אחפש איפה למעשה זה מסתיים, הקטע שלי, אני אשים פה את הסמן ואני אקשיב, אני מחכה לראות מתי הוא מסיים את המילים האחרונות. והנבא עליו ועל מצרים כולה. יופי, עצרתי בדיוק בנקודה הזאת. אם אני אעשה זום אני יכול לראות שאני בדיוק עוצר בין שני מילים, אני יכול גם לדייק את זה קצת יותר, וכדי לסמן, לבטל מהנקודה הזאת עד הסוף, אני אחזור להנה. עכשיו אני בקושי רואה מה יש פה בפנים, ומה שאני עושה זה טריק כזה, אני הולך לשמה, נכנס לכלים, אכנס קטע שקט, ואני אכניס 10,000 מילי שניות, כדי לסמן את הקטע. הנה, נכנס לי פה קטע שקט, כל מה שפה אני צריך, כל מה שאחריו אבל אני לא צריך, אז בקלות אני מסמן את זה פה, מסמן עד הסוף, לוחץ על delete ומוחק את כל הקטע. יש לי פה עכשיו את החלק בדיוק שאני צריך, בואו נקשיב לסוף שזה באמת. ועל מצרים כולה. יופי, זה הקטע, סיימתי לבצע את ההקלטה. כעת אני אלך לתזמון. אני דרך אגב יכול שוב ללכת לקובץ ולעשות שמירה. שמר לי אותו, כל מה שעשיתי עד עכשיו, רצוי מאוד. עכשיו אני אלך לתזמון. עכשיו אני מקבל פה את ההפטרה כפי שחילקתי אותה. פה יש את הסאונד כפי שיצרתי אותו, וכעת אני הולך לתזמן. התזמון למעשה אומר שאני הולך לסמן בסאונד את הקטעים האלה. איך אני עושה את זה? אני פשוט מפעיל את הסאונד, וכאשר אני אראה שמסתיים קטע, אני הולך לתת מכה בפטיש. כל מכה בפטיש תייצר לי פה מפריד, בצורה כזאת תיווצר הסינכרון והתזמון בין הטקסט לבין הסאונד. הנה אני עושה את זה, מפעיל ורץ קדימה. כה אמר אדוני אלוהים, בקבצי את בני ישראל מן העמים אשר נפוצו בם, ונקדשתי בם לעיני הגויים, וישבו על אדמתם אשר נתתי לעבדי ליעקב, וישבו עליה לבטח, ובנו בתים ונטעו חרמים, וישבו לבטח בעשותי שפטים בכל השתים אותם מסביב אותם, וידעו כי אני אדוני אלוהיהם. בשנה העשירית בעשירי ב12 לחודש היה דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך על פרעה מלך מצרים, והנבא עליו ועל מצרים כולה. יופי, סיימנו, ואני יכול לראות גם שהחלק המפריד האחרון סומן בצבע מיוחד, הצבע הבהיר הזה. מה שאני עשיתי בדרך, אני עכשיו יכול ללכת להתחלה ולהקשיב למה שעשיתי ולראות פה איך שזה מתקדם באופן אוטומטי לפי מה שאני... כה אמר אדוני אלוהים, בקבצי את בני ישראל.
זה מתקדם יפה. מה שכן קרה לי בדרך, אולי לא שמתם לב, אבל אני עשיתי את זה בכוונה, שפה, פה באזור הזה, אני פספסתי את ההקלקה, ולמעשה המפריד יצא לי פה. בואו נקשיב איך לקטע הזה. בטח, ובנו בתים ונעתעו. אוקיי, זה היה צריך להיעצר פה, ולא פה. מה שאני יכול לעשות עכשיו, פשוט מאוד לקחת, להזיז להנה. בטח, ובנו בתים. יופי, יופי, תיקנתי את זה. ככה אני יכול לעבור למעשה על כל המפרידים ולראות שהם נמצאים במקום טוב בין המילים, ואם זה לא נמצא בין המילים אני יכול להזיז את זה. אוקיי, למעשה כרגע סיימתי את התזמון, וכל מה שאני צריך ללכת עכשיו זה לפרסום. אני הולך לפרסום, כל החלק הזה כבר מילאתי אותו. מה שאני צריך לעשות עכשיו זה לרשום תיאור במידה ואני רוצה, לרשום את המחיר, מחיר המינימום כרגע 145, אני ארשום 150, הנחיה, מורה לתלמיד, אני צריך לתת פה איזשהו תאריך, כרגע אני צריך לתת את התאריך שהשיעור מנוגן, כרגע אני אבחר סתם להדגמה איזשהו תאריך שבת מסוימת, שזה לאו דווקא שבת של ההפטרה הזאת, וזהו, סיימתי למלא את כל שדות החובה, ואני הולך לפרסם את השיעור. לוחץ על פרסום, עליך לשנות את שם הקליפ, בוא נעשה הדגמה, לבצע שמירה, אני מבצע שמירה, נשמר טוב, ועכשיו אני מוכן לפרסם את השיעור, בטוח, כן. כרגע הוא מתחיל להכין את השיעור לעלייה, והוא מעלה אותו לפורטל. משך העלייה פה כבר תלוי במהירות האינטרנט, יכול לקחת קצת זמן, זהו, הסרטון פורסם בהצלחה. זהו, כרגע אנחנו יכולים ללכת לאתר ולהיכנס לשיעורים וחבילות בפורטל. אני רואה שיעורים וחבילות, אני עדיין לא רואה פה את השיעור שפרסמתי, איפה הפטרת וארא. זה מכיוון שאני נכנס כאורח והשיעור עדיין לא מוכן, למרות שפרסמתי אותו, הוא עדיין לא מוכן להצגה. אם אני אכנס עם המשתמש של המורה, נכנס פנימה ונכנס לשיעורים וחבילות. הנה, וארא, הפטרה בנוסח אשכנז להדגמה, זה בדיוק מה שאנחנו עשינו עכשיו. אנחנו יכולים לראות שזה בסטטוס בדיקת מורה, אף אחד לא רואה את זה חוץ מהמורה, עד שהמורה ייכנס ויאשר שזה לפרסום מלא. זהו, אני שמח שסיימנו את זה בזריזות, ואני מאחל לכם בהצלחה בהקמת שיעורים. תודה ולהתראות.